בסדר, אני מתחילה. אני נמצאת כרגע איפה? על שולחן העבודה. בשולחן העבודה, בחלק ריק, אני מקליקה קליק ימין, ואז מופיע לי תפריט, תצוגה, מיון, רענן וכולי. אני רוצה לבחור כאן חדש. מה אני רוצה חדש? תיקייה. אני רוצה תיקייה. אני לוחצת קליק על חדש ואז תיקייה. אני מקבלת תיקייה חדשה. התיקייה הצהובה. אני מקבלת תיקייה חדשה. עם שם תיקייה חדשה, כבר מסומן בכחול, נותן לנו רמז מאוד מאוד עווה, תנו לי שם משמעותי. בסדר? אני אקליט כאן קורס מחשבים, ההסתדרות, חדרה, והתיקייה שלי נשארת. נשמרת, אין לי צורך לשמור אותה או להקליק על שום דבר, התיקייה שלי מתקבעת ונשארת. אם אני אפתח אותה בשני קליקים שמאליים, מה יש לי בה? כלום, היא ריקה. היא ריקה. עכשיו יש לי כאן אפשרות לפתוח כאן כמה תיקיות חדשות שאני רוצה. ועל כל תיקייה חדשה אני אוכל להגדיר לה שם, לדוגמה, נכדים, לדוגמה, עיריית חדרה. האם אני יכולה לפתוח את תיקיית עיריית חדרה? בטח שכן. אני פותחת אותה בשתי קליקים, מה יש לי בה? שריקה, או כרגע אין לי בכלום, היא ריקה. אני יכולה לפתוח בתיקייה חדשה? בטח. נכון. וכאן אני אשמור תיקייה שנקראת ארנונה. איפה ארנונה נמצאת? בתוך. בתוך? הקורס מחשבים. אם אני סוגרת כאן הכל, ואני אפתח מחדש את קורס מחשבים, מה יהיה לי כאן? עיריית חדרה. ומה יהיה לי בתוך עיריית חדרה? בסדר? בתוך קורס מחשבים יש לי את עיריית חדרה, ובתוך עיריית חדרה יש לי את הארנונה. בסדר? אני יכולה לפתוח. עכשיו, אם אני פותחת מסמך חדש, אני יכולה לשמור אותו בתוך תיקייה? איך? קובץ ושמור. ואז נבחר את תיקיית מסמכים. איזה תיקייה שאני רוצה. בדיוק, איזו תיקייה שאני רוצה. נכון.